נערכת גטרן. טוב. ואני מציירת בצבעי שמן בלבד, אני אוהבת לצייר בצבעי שמן. טוב. ואני אוהבת לצייר חצי שעה בלבד, מספיק לי. אני לא רוצה יותר לצייר, אין לי סובלנות יותר. חצי שעה זה מספיק לי. אני אוהבת שתולי את הצורך, את הציורים שלי על הקיר, היפים. אתה אלה? אלה. כן, אלה. טוב, טוב מאוד, טוב. מצוין. אני רוצה לדבר כאן, סליחה. נו, עכשיו, דקה. וואו. טוב. איך את מרגישה אחרי ציור, אחרי משהו? בסדר, מרגישה בסדר. מרגישה טוב. טוב, זה כל יום צריך לצייר כמה... חצי שעה. טוב מאוד. טוב מאוד. טוב, תודה. תודה רבה. איך את חשבת? אז זה ציור קשה אולי, לא? לא, אבל לא קשה. לא קשה? את שמחה? כן. את לא הבנתי. אף פעם לא שבעתי. למה? לא היה לי. לא יצא לה. עשיתי דברים אחרים. איזה דברים? אתה אוהבת לצייר? אני אוהבת פרחים. פרחים? לצייר, אבל לא... זה יופי. זה פרחים טוב מאוד. איך את מרגישה אחרי ציור? עייפה. כן, עייפה, יד? לא בריאה. לא, אבל צריך לנוח, קצת לנוח, אחר כך להמשיך, להמשיך ככה. אני עושה את זה. כן? איך העיניים? כואב, לא? יש לי עין אחת שאני צריכה ניתוח. היא כואבת לי. מסתדרים. טוב מאוד? היית חסר לנו. מה? היית חסר לנו. כל פעם אני שואלת, למה לא הגעת? אין לו מי ישמור. מי? אני שואלת את נו. עצמי, למה אתה לא בא? אנחנו אוהבים אותך, אנחנו רוצים אותך פה. נו. תבוא אלינו. כן. מתגעגעים אליך. כן, אני מגיע. תגיע? לא תפספס אותנו? לא תעזבו אותנו? לא. אחת לצייר. מתי אתה חוזר? מה? שבוע הזה אתה חוזר עוד פעם? את רוצה עוד? כי אני לא נגמר הכל. נו. אני בעזרת השם מחר בבוקר. כן, טוב. ומתי אתה בא? מתי את רוצה? מתי? מתי את רוצה? לא, מתי אתה... מתי אני? זה עבודה שלך. מתי? כי אם כולם רוצים, אני יכול להגיע. אם אף אחד לא רוצה, אני לא להגיע. אלגרי, טוב מאוד. לא, אתם לא יותר. כן. אתה יכול כל יום לצייר? אולי פעם אחת בשבוע? כל יום. כל יום יכול? טוב. איך אתה מרגיש אחרי ציור? הגעתי לסיפור. טוב. הבנתי. טוב, בסדר. תמשיך את זה. אז זה ציור טוב. צבע יפה. טוב. משולב. טוב. דוד, טוב מאוד. טוב. אני אוהב אותך אבא. כן, נכון. גם אני אוהב לתת דפים, עפרונות, שאתם עובדים, זה יופי. כן, גם אני אוהב את זה. כן. אם אתם לא עושים כלום, לא, זה לא מרצה בשבילי. אם אתם עובדים, זה יותר טוב. נכון. טוב, צריך לצייר. טוב מאוד. תמשיך.